מה הבעיה בעצם בוועדה לבחירת שופטים? תהיו איתי דקה וחצי ונבין יחד את הכל. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שבה יש לשופטי בית המשפט העליון וטו על מינוי שופטים חדשים. במילים פשוטות, מישהו שהם לא מעוניינים בו פשוט לעולם לא ימונה. איך זה קורה? זה די פשוט. הוועדה מורכבת מ9 חברים, מתוכם 3 שופטים שמכהנים בבית המשפט העליון. בכדי למנות שופט לבית המשפט העליון צריך רוב של 7 מתוך 9. כלומר די ב3 השופטים שפועלים כבלוק כדי לסכל כל מועמד שהם לא מעוניינים בו. ואני אגלה לכם סוד קטן. במינויים לבית המשפט העליון, 3 השופטים מצביעים תמיד יחד כבלוק. הם מתאמים עמדות ומסכלים מינויים שלא מתאימים לתפיסת עולמם. ממש כמו שהם סיכלו את פרופסור רות גביזון המוערכת. אתם מבינים מה קרה פה? בשיטת החבר מביא חבר, נוצר לנגד עינינו בית משפט עם עמדות חד גוניות שלא משקפות את הציבור הישראלי. שופטי בית המשפט אפילו התחילו לראות בעצמם משפחה סגורה. ממש כך. אהרון ברק בעצמו אמר, בית המשפט העליון הוא משפחה אחת ואי אפשר להכניס למערכת הזו מישהו שאיננו חלק מהמשפחה. במקביל לעליית האקטיביזם השיפוטי, נבנה ממש גרעין שליטה באחת מרשויות השלטון של ישראל. תראו לכם רשות אחרת, נאמר הממשלה, שהייתה מחזיקה בווטו לגבי הרכב הממשלה הבאה אחריה. זה לא בריא וזה לא דמוקרטי. החדרים הסגורים, הסודות, הווטו, כל אלו יוצרים מחנק וגם פתח לפרשיות לא נעימות. השיטה כיום לא מבטיחה מערכת משפטית עצמאית, אלא היא ממגרת מתוכה משפטנים עצמאיים. חייבים להעביר את בחירת השופטים למנגנון שייתן משקל מכריע לנבחרי הציבור, כדי להבטיח מערכת משפט מגוונת, עצמאית, שרואה את כולם, גם אתכם.